ערב טוב לכולם. ימים קשים בארץ, פיגוע רודף פיגוע, כמו שכתוב בתורה, והיית משוגע ממראה עיניך. עוד לא התאוששת ממכה, עוד מכה, כבר אנשים מבולבל. אני בעצמי כבר מבולבל, שאני רואה את החדשות, אני לא בטוח אם מדברים על מה שדיברו בבוקר או משהו חדש, מבלבל. תוך כמה שעות כבר אירוע חדש, אבל ראינו השבוע משהו חדש עוד לא היה. הערבים התחילו בשיטת פיגועים של דריסה. דורסים. תמיד היו יורים, זורקים פצצות, מפוצצים אוטובוסים. פתאום התחילו לדרוס, קבוע. פה ושם היו דורסים גם בעבר, מנסים לפחות. אבל פה עכשיו עולים על תחנות אוטובוס ודורסים אנשים. ראיתי דבר יפה מאוד. מה זה דורס? דרס זה אותיות סדר. מתי התחילו כל הפיגועים? ביום שהעבירו את חוק הגיור בכנסת, כלומר, כל מי שיגייר עכשיו, לא משנה מי, יהודים, רפורמים, קונסרבטיבים, גויים, העיקר שיגיירו, המדינה תכיר בהם, הכל יהיה בסדר, כולנו נהפך לגויים, לא יישאר בכלל שום זכר מעם ישראל, זה בעצם הסוף שלנו, זה גזר דין מוות. רק מה, הרבנים יצטרכו עכשיו לפתוח ספרים, ספר יוחסין. מה הבעיה? לכאורה יש בזה גם מעלה, שחילונים שעוד נשאר להם קצת חיבור למסורת, שהסבא שלו היה רב או שיש לו קצת כבוד לדת, הוא היה מבין שהדרך היחידה לחתן את ילדיו עם יהודים זה ללכת לספרי היוחסין ולמצוא לו קלה שהיא בטוח יהודיה, שאימא וסבתא שלה היו יהודים. רק מה הבעיה? איזה ספרי יוחסין יהיו? חסידים, ליטאים, ספרדים, אשכנזים, כזו חסידות, כזו חסידות, לפי הרב הזה, מי יקבע, מי יהיו חברי הוועדה. יהיו כל כך הרבה ספרים שזה כבר יהיה יותר סלט מהכנסת. כשאין אחדות, שהפוליטיקה מתגברת על התורה, בעיות הולכות ומחריפות. אבל תדעו לכם דבר אחד, הקדוש ברוך הוא מיד אמר, אתם רוצים לשנות את סדרי העולם? גיי מריג', לחתן גברים, משנים את סדרי הטבע, אתם רוצים לגייר כל מי שבא לכם עם איזה נייר טואלט, ואתם עם חותמת של איזה רבנית עם חצאית מיני ועקבים ככה עם כיפה על הראש, רביצן, רבנית היא קוראת לעצמה, רבי, כן? ואתם רוצים שהיא תחתום שהיא בעצמה לא שומרת אף מצווה מהתורה, אם בכלל יהודיה, זה גם זה ספק גדול, ואתם רוצים להגיד שכל מי שעכשיו יגיד על עצמו שיהודי אין שום בעיה, אז מה קורה? מיד מידת הדין מתגברת. אבל מה שמעניין, ראינו לפני יומיים בפרשה, ישמעאל פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. הזוהר אומר, ישמעאל הזה, אוי לו לישראל על היום שבו נימול ישמעאל. אוי לעם ישראל. זאת אומרת, הזוהר נכתב, קרוב ל-2000 שנה, אף על פי שיש לו נספחים, קטעים שהוסיפו אחרי 200 שנה, בדורות יותר מאוחרים, אבל עיקר הזוהר נכתב על ידי רבי אבא, שזה תלמידו של רבי שמעון בר יוחאי. לכן כתוב שם הרבה רשבי, זה, אבל בעיקרון זה תלמידו כתב את זה. מה אם עדיף? אז מה שקרה פה, דבר מאוד מעניין, הזוהר אומר שביום שאברהם אבינו, כמה דברים קרו פה עם ישמעאל. קודם כל אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, לו יחיה ישמעאל לפניך. בזמן ששרה באה לאברהם, אומרת לו גרש את העמה ואת בנה. וגרש אותה. אז אברהם אבינו כאב לו מאוד, כי אשתו היא נביאה, והקדוש ברוך הוא אומר לו, את כל אשר תאמר לך שרה תשמע בקולה, זאת אומרת היא במדרגה יותר גבוהה ממך. אבל איך ייתכן שאישה באה לבעלה ואומרת לו תזרוק את הילד מהבית והקדוש ברוך הוא בא ואומר לו תזרוק אותו, איך ייתכן כזה דבר? התשובה, הדבר האחרון שהורה צריך לעשות לפני שהוא זורק ילד מהבית זה לעשות, איך אומרים, את כל השמיניות האפשריות והרבה הרבה סבלנות ולמסור נפש ולתת לילד אהבה ואפילו שהוא יחזב אותך 1,000 פעמים, אולי ב-1,001 פעמים הוא ישתפר,
כל עוד אתה יכול עדיין להחזיק מעמד, אתה מחויב להחזיק מעמד בכל מחיר, בתנאי אחד, שהוא לא הורס לך את הילדים האחרים. אם אתה רואה שההתנהגות שלו בבית וההשפעה השלילית שהוא מביא מהרחוב מתחילה להרוס את האחים הצעירים שלו, או אפילו אחים קצת יותר בוגרים ממנו, ויש לו השפעה ניכרת בבית, אז תפוח רקוב בסלסלה ירכיב את כל הסלסלה. לא תוציא את הרקוב, כל הסלסלה תירכב. חייבים להוציא אותו. זה לא אומר שאתה צריך לזרוק אותו לרחוב שיקפה למוות. אם יש לך כסף, אז תסחור לו חדר, אז תעזור לו, אז תלך לדאוג מה שלמה, תיקח אותו לארוחת ערב איזה פעמיים בשבוע, תהיה איתו בקשר, עדיין תמשיך לתת לו אהבה. זה לא אומר, זה שהוצאת אותו מהבית, זה לא אומר שזרקת אותו ונשאלת אותו מהחיים. אבל אתה נוקט יש לך סכנה גדולה, אז אתה נוקט אמצעים מניעה, כדי שהילד הזה לא יחריב לך את כל הבית. אבל הילד בסופו של דבר, אף על פי שהוא ייכס בהתחלה, בסופו של דבר הוא יבוא יום אחד ויודה לך, צדקת, אני לא הייתי בסדר, ובעזרת השם גם יחזור. אז מה שקורה כאן, ישמעאל פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. וישמעאל עושה כל מיני עבירות, עבודה זרה, מצחק, כל מיני דברים. אז שרה אומרת, לפני שהישמעאל הזה יערוץ את הבן שלנו יצחק, שחיכינו לו 100 שנה, תגרש אותה ואת בנה. אברהם רואה שהקדוש ברוך הוא כופה עליו, אומר לו, כל מה שהשרה תאמר לך, תשמע בכל הסתם, הקדוש ברוך הוא חתם על זה. ואז מגרשים את הגר מהבית. מה אברהם? אברהם איש החסד הענק, שכולם אוכלים אצלו בחינם, כולם שותים אצלו בחינם, ישנים אצלו בחינם, כל התשלום זה שיברכו ברכת המזון. גם כן במילים שלהם, לא היה נוסח כמו היום, לפני חז"ל, לפני הכנסת הגדולה. אז מה אמרו? אמרו, תודה לך בורא עולם על האוכל שנתת לנו, שאנחנו יכולים לאכול ואנחנו בריאים. תודה רבה, זה היה כל ברכת המזון. מה היה? שני משפטים, ונאמרנו. העיקר תודה שיש בורא, שהוא מאכיל את כולם וכו'. אם לא, אתה משלם מחיר מלא, אין שום הנחות. אחד אמר לי, יש איזה אחד שבא להרצאות שלי בברוקלין, בטח אתם מכירים אותו, הרוסי. הוא נשמע טוב טוב, הקול שלו נשמע חזק בשיעור. אדם חכם, הוא מדבר לעניין, אבל הוא חי, חי יתר על המידה לפעמים. אז הרוסי שבועיים לא בא לשיעור. התרגלת לרעש בשיעור, שבועיים הוא לא בא. אז שבוע ראשון, טוב, בן אדם לא בא, מה, הוא לא חייב לבוא כל שבוע. פעמיים ברציפות כבר הבנתי משהו לא בסדר, טלפנתי לו, אומר לי, אני במונטה קרלו, בריביירה הצרפתית. ביישתי לשאול מה אתה עושה שם. מה יש ליהודי שחזר בתשובה לעשות שם? אמרתי, אולי ביזנס, אולי, לא יודע מה יש שם. אחרי שניתקתי איתו, אז מיכאל שמסיע אותי, אמר לי, אתה יודע, אני הייתי שם פעם, שהייתי ילד, נער, שם זה המקום הכי יקר בעולם, ושם יש חוק, אין הנחה לאף בן אדם בשום דבר. שום דבר, לא משנה מי אתה, נשיא ארצות הברית, שחקן קולנוע הכי מפורסם, שייך, מי שלא תהיה, כולם שם מפורסמים, אז הם לא מתחנפים לאף אחד. אומר, כוס שתייה כזה, $80, כוס אחר, $40, אין הנחות, אין תכנס בחינם, כולם משלמים, אפילו תהיה הנשיא, אין כזה דבר, אדוני, כנס, חינם, אין כזה דבר, שמה אין הנחות. כל מקום אחר, כולם אומרים, או, הוא בא אליי למועדון, זה יחסי ציבור. לא שמה, אתה לא מרשים אותנו. פה כולם פה ריץ' אנד פיימס, אין פה מישהו סתם, כן? אז אצל אברהם, אם אתה בא, אפילו אתה עשיר, אתה אומר ברכת המזון חינם. אתה רשע, מורד, שמאלני, לא רוצה לברך ברכת המזון. כפייה דתית. מה, אתה חושב שאם אתה עושה לי טובה, אז אתה תחזיר אותי בתשובה? לא יברך, אין שום בעיה אדוני, $300, מה? טוב, טוב, תביא את הברכון. הבנתם? לכל דבר יש מחיר. יש הרבה אנשים צועקים אותי, לא תקנה בכסף. תוציא להם $1,000 ככה, תראה איך הם מתרקחים. ואם ה-1,000 לא יעזור, אז 2,000 יגמור עניין. כן, איך אמר איזה אחד, אני לא יודע אפילו מי אמר את זה. אמר, לכל בן אדם יש מחיר.
השאלה מהו. אבל האמת זה לא נכון. למשל, אם אחד יבוא לרב שטיינמן ויגיד לו מיליון דולר לעשות עבירה קטנה, מה היא? להגיד משפט לשון הרע על מישהו. הוא לא יסכים, בשביל מיליון דולר, אין שאלה בכלל. אתם לא מאמינים לי? אני אספר לכם סיפור עליו. בא אחד חרדי מיליארדר, מהמשפחות העשירות ביותר בעולם היהודי. שם לו על השולחן צ'ק רשום חתום 100 מיליון דולר. לא מיליון, 100 מיליון דולר. אתם לא מכירים מישהו בארץ שקיבל כזאת תרומה חוץ מהרב שח שקיבל מהאחים רייכמן? לפני 30 שנה בערך. הרב שח קיבל לפונוביץ' 100 מיליון דולר תרומה בדור שזה היה כמו 300 מיליון. היום 100 מיליון זה 100 מיליון. אז זה היה כמו 300 מיליון מבחינת שווי. האחים רייכמן נתנו לו צ'ק. אבל מלבד התרומה היוצאת דופן הזאת, כמה נותנים לרב היום? פעמיים חי. יש איזה אחד בא לבית הכנסת, אומר לרב, כבוד הרב, תראה, אני הבאתי מזוזות איתי, אני חייב לעשות מגבית. אני, הרב אומר לו, לא, פה לא יצא לך, קהילה קטנה, הם לא כל כך לארג'ים פה. לא יצא לך הרבה פה. אני אומר לך, חבל לך להתבזות. הוא אומר לו, כבוד הרב, תן לי, אני כבר פה, מה, אתה לא נותן לי לאסוף? אומר בבקשה, רק שלא תגיד שלא הזהרתי אותך. טוב, הוא אומר, רבותיי, אני יש לי כך וכך, אני צריך לאסוף כסף, בבקשה ממכם. אז אחד ישר משתיק אותו, חי. אז אחד צועק 26, אחד 30, אחד 40, 50, 60, 72, 80. אומר, טוב, לא רע, מה הרב הזה מבלבל? כבר יש 80, לא נורא, עם כל מקבית אני אעשה 80, 100 דולר, גם טוב. אחד אמר 92, אחד אמר 95, אחד צועק דולר! זה הכל היה בסנטי. אז הוא אמר לרב, הבנתי, חילה שלא שרתי בקולך. אז אברהם אבינו בא אליהם, אומר לה, אדוני, אתה לא, אין כזה דבר, לכל בן אדם יש מחיר. אז בא לרב שח, שם לו השיר הזה 100 מיליון דולר צ'ק. למה מטרת הצ'ק? אמר לו, לעזור לחרדים לצאת מהישיבות לעולם העבודה. כל חרדי שירצה ללמוד מחשבים, מקצוע, להיות רואה חשבון, משהו בסגנון, נפתח קורסים, נירשם עם המדינה, נכשיר חרדים, נעשה מכללות. 100 מיליון דולר, זו התחלה יפה. כבר יקים איזה כמה מכללות ותקציב לזה שנה, שנתיים, כסף מביא כסף, אתם יודעים איך זה. אין מוסדות בעולם יותר עשירים מהאוניברסיטאות. תדעו לכם את זה. אין מוסדות. כל האוניברסיטאות פה יש להם מאות מיליוני דולרים עומדים בחשבון רזרבה. חוץ מכל ההשקעות, חוץ מהאוניברסיטה עצמה ששווה מיליארדים. אתם ראיתם את הגודל של האוניברסיטאות פה? אפשר ללכת שבוע ברגל מקצה לקצה. הכל כאן תרומות וכספים ומהממשלה. הם כבר קנו את האדמות לפני 100-200 שנה שזה היה פרוטות. היום אדמות כאלה פה בקווינס, מנהטן, שוות מיליארדים. אם האוניברסיטה רוצה יום אחד למכור רק את הנכסים שלה, לא צריך אוניברסיטה. רק למכור את הנדלן שיש להם במנהטן או בקווינס או בברוקלין, כל אדמה שם, כל אדמה של האוניברסיטה תעלה מעל מיליארד דולר. מבחינת גודל. חלקו את זה, יבנו שם בניינים, יכולים לעשות 10 מיליארד דולר רווח. אם יבנו בניינים גבוהים. מנהטן, לא צריך לספר לכם כמה עולה כל בניין, כן? זאת אומרת, הם, ועוד היהודים השוטים בטט שמתים, למי הם תורמים את כל המיליונים שלהם? לכנסיות. למי? לאוניברסיטאות. יש גם לכנסיות, אבל... 50 מיליון לכנסיות. יש גם לכנסיות, אבל אלה לאוניברסיטאות. שמה? שילמדו אותך שבאת מהקוף. הבנתם? אז לא משנה, בכל מקרה מה העניין? אז הוא אמר לו שחרדים שאין להם, לא כולם יכולים ללמוד בישיבה, אז שילכו, יהיה להם עבודה. אז הרב שטיינמן החזיר לו מיד את הצ'ק, אמר לו, תשמע טוב, כתוב בגמרא, 1,000 נכנסים לבית המדרש, אחד יוצא תלמיד חכם. זה היה לפני כמה שנים, לפני 2,000 שנה. ואתם יודעים, מי שהגמרא אומרת 1,000 נכנסים לבית המדרש, כל אחד מהאלף בימינו היה גדול הדור. אפילו לא קוראים לו תלמיד חכם. רק אחד מתוך האלף הגמרא קוראת לו תלמיד חכם. זאת אומרת, הוא יודע הכל. אין כזה דבר שתשאל שאלה והוא לא ידע.
היום שאלות מאוד מסובכות, מאוד מאוד מסובכות, לא כולם יודעים. זה מגיע עד גדול הדור. מאוד מסובך, עניינים של חיים ומוות, השתלות, זה, ראיות, המון דברים. אבל אז בזמנם זה היה ברור ופשוט. 1,000 נכנסים לבית המדרש, אחד יוצא. אמר לו הרב שטיינמן, לפי היחס הזה שאחד מ-1,000 יוצא ונהיה רב, על כל 1,000 שנכנסים רק אחד יצא ויהיה רב. אז מה צריך, להגביר את כמות הלומדים או להקטין אותם? גם ככה יש מחסור עצום ברבנים, יש המון מקומות, אין רבנים, אין מספיק. אין רבנים לנידה, אין למקוואות, אין לבתי דין, אין מספיק, חברת קדיר, אין, משכיחים, צריך המון. אומר, אז עד רבה צריך עוד יותר להכניס לישיבה שממילא ייצור רבנים, כי בלי רבנים אין עם ישראל. החזיר לו 100 מיליון דולר. עכשיו, האדם שהיה לא ישר, מה היה עושה? קודם כל לוקח את הכסף, כדרכם של הפוליטיקאים. אחרי שהכסף נפרע, לאט לאט מייאש אותו. נו, מה עם המכללה? נתתי כסף, מה עם זה? תשמע, יש דברים יותר דחופים מהמכללה, יש יתומים, יש אלמנות, יש ישיבות, יש זה, אנחנו חייבים להשתמש בכסף, אני גדול הדור, תשמע בקולי, אתה לא תפסיד. אתם מכירים את זה, לא? לא צריך לספר לכם מה זה פוליטיקה, הוא היה יורד ממנו בסוף. הרי אחד שנותן 100 מיליון זה סימן שיש לו כמה מיליארדים, כן? אחד שיש לו 101 מיליון לא נותן בדרך כלל 100 מיליון. אתם מבינים? או שהשניצלים העבירו אתכם על דעתכם. אתם איתי? איזה נחמה. עכשיו דיברתי 3 שעות שם. אמרו, השלוש שעות היה כמו צ'יק צ'ק, לא הרגישו. טוב, בכל אופן, תשמעו טוב. אז אברהם אבינו הרחמן זורק את הבן שלו, סך הכל הבן הבכור שלו, זורק אותו לרחוב, למדבר, עם אימא שלו, שזה כביכול הפילגש, אגר, זורק אותם עם מים וקצת לחם, שיספיק להם לכמה שעות ושימותו במדבר. איפה זה, איפה ההיגיון פה? חסר היה לאברהם אבינו לסחור להם דירה בעיר אחרת, ללכת איתם לאיזה יום יומיים, שם אותם באיזה דירה, משלם להם ככה סכום לשנה, פעם בשנה נשלח את אליעזר, עבדי, שישלם פה את השכר דירה, ומה, ישמעאל רוצה שאני אפתח לו עסק? אברהם המיליארדר הרי, מה? מה הבעיה? קח איתך 20 גמלים, תסתכר מהחלב גמלים, תהיה סבל, תעשה מובינג, מושז מובינג, מה היה בזמנם? כמה, ניתן לך כמה פרות, כבשים, תרנגולים, זה יגדל, ניתן לך איזה 3-4 משרתים, תהיה מסודר לכל החיים, מה אתה, העיקר תלך, איך הקדוש ברוך הוא עשה לנחש, כך רק לך, תאכל על אפר, תאכל כל ימי חייך. אז מה קרה שהקדוש ברוך הוא זרק אותם למדבר? והשאלה גדלה 7 times. האגר הולכת למדבר, מה קורה לה? בא לה מלאך. מלאך בא לה. מה אומר לה? היא אומרת, אני בורחת מפני גבירתי. מה אומר לה המלאך? שובי והתעני תחת ידה, תחזרי. המלאך אומר לה לערבייה, שומעים? אומר לה, פטמה, תחזרי בבקשה לגברת שרה. תחזרי לשרה ותתעני תחת ידיה. אני אשאל אתכם שאלה. הגמרא אומרת, מעשה אבות סימן לבנים. כל מה שקרה לאברהם עם הבארות, קרה גם ליצחק עם הבארות. הכל אותו דבר, שימו לב, מה שקורה לו, רעב בארץ, רעב גם זה. סיפור כביכול חוזר על עצמו. פה הוא אמר, תגיד לי שאת אחותי, פה הוא אומר, תגיד לי שאת אחותי. הכל קרה. פה כמעט שכבו עם שרה, פה... מה כאן קורה פה? מה כל העניין הזה? הרבה רואים פה שגם מה שקורה לנו זה מה שדברים שקרו להורים שלנו בזמנם. אז אני שואל, לפי הכלל הזה, מעשה אבות סימן לבנים, אני אשאל אתכם שאלה, אבל תענו לי בכנות. מכל ההיסטוריה שיהודים חיו בארצות ערב, עיראק, איראן, סוריה, מצרים, לבנון, מרוקו, כל המדינות האלו. אתם ראיתם אי פעם מקרה אחד שיהודיה הייתה משרתת בבית של ערבי? לא. לעומת זאת,
כל המשרתות בכל הבתים של כל היהודים בכל ארצות ערב תמיד היו ערביות. עכשיו אם תגיד, טוב, היהודים זה עם חכם, זה עם עשיר, הוא נבון ומשכיל ומצליחים בעסקים וכמעט כולם עשירים. לא חסר ערבים עשירים, זה א'. אם כבר מחברים את הכסף שיש בידיים של הערבים ואת הכסף שיש ביד של היהודים, אז לערבים יש יותר כסף. רק עכשיו סיפרתי בשיעור שם על איזה שייח ערבי, שלחו לי היום טקסט עליו. הוא מחר שעון פטה פיליפ, שם אותו בסאטבי, סאדביז, למחירה, כמה מחיר השעון? מוערך. פטה פיליפ, כמה מחיר השעון? בין 20 ל-30 מיליון דולר, מחיר משוער. רק מה, השייח הזה, שייח סעודי, בין כמה היה השייח בזמן שהוא שם את השעון למחירה? 48. בזמן שהשעון הגיע לסאטביז והיה עומדת להתחיל המחירה הפומבית, קיבל התקף לב השייח הזה ומת. מעשה שקרה. תבדקו. אתם מאמינים כזה דבר? עד שכבר שם את השעון. עכשיו תראה, אני אמרתי בשיעור הקודם, מי סובל יותר שהוא מת? העשירים או העניים? העשירים, בטח. העשירים הורגים את עצמם. לא הספקתי עוד ליהנות מהעולם. מה? רק עבודה, ביזנס, עצבים, בתי משפט. אבל אפילו אלה שמבינים שלא יחיו לעד. פה לוקחים חופשה, שם זה בסדר, מנסים לנצל את הזמן. אפילו אחד שכל החיים שלו היה בחופשה. כל החיים שלו חי. עושה סרט, שנה מטייל. עושה עוד איזה סרט, נותנים לו 20 מיליון, שנה מטייל. עושה עוד סרט, עוד 20 מיליון, שנה מטייל. ככה, חי ככה, מטייל בעולם, משרתים, יש לו כמה בתים. חי, איך אומרים? כמו שייך. שמת אחד כזה, והומלס שיושן בספסל. מי מביניהם אוכל את הלב יותר ביום המוות? העשיר, תראה מה אני עוזב. מה עכשיו, כל זה ילך לעזאזל, מה? או שהילדים יאכלו את זה, או שהממשלה תאכל את זה. אז השייח הזה, לא שה-20 מיליון האלה היום משנים לו, הוא שווה הון של כסף, אבל הסקרנות בכמה ימכר השעון הורגת אותו. הוא לא יודע עכשיו בכמה נמכר השעון הזה. שעון 30 מיליון דולר. הבנתם? כמה ישיבות אפשר להחזיק במחיר של השעון המטופש הזה? לערבים לא חסר כסף. גם אם מבחינת יחס האחוזים הרבה יותר קטנים אצלם, סופו של דבר יש שם טריליונים של דולרים. 7% מארצות הברית בבעלות בן אדם אחד ערבי. וואו. מי הוא? שייח בנדר. 7% מאמריקה החזקות בבעלות בן אדם אחד ערבי. אם יום אחד הוא יחליט להוציא את ההשקעות שלו באמריקה, אתם יודעים מה יקרה פה? חורבן. לכן כל פעם שהוא מגיע, סוגרים חצי בלוק בשבילו ככה, מכוניות, משטרות, מזיזים את כל התנועה, סוגרים כבישים, כאילו שהנשיא בא. תייחסים אליו, כמו ראיתי סרטון פעם שהוא מגיע לפה, סוגרים בלוקים, הבטחה, נותנים שלא בטעות, יהיה לו קצת תנועה, טראפיק, אתם יודעים, שלא יתעצבן. או אחר כך אולי, אתם יודעים, הוא קצת מידל איסטרן, הוא חמום מוח קצת. אולי הוא יתעצבן, הוא יגיד, טוב, נו, אני רוצה את ההשקעות שלי בסיטי בנק להוציא. הם בלחץ. סיטי בנק? לא, יש לו הרבה, אני יודע, אני לא בקיא בכל הפרטים, כן, זה רק דברים שוליים. הנקודה היא, לא חסר אצל הערבים כסף, אבל משרתות יהודיות אין בבתים של הערבים. לא חסר יהודיות שעובדות במשק בית. יהודיה אצל יהודיה. אפילו יהודיה אצל גויה אחרת. פה באמריקה, גם זה קיים. אבל לא מצאנו, לא יודע, אולי אני טועה, אבל תראו לי מקרה אחד, שיהודיה עבדה בבית של ערבים. למה אני מספר לכם את זה עכשיו? מה באנו לדבר פה על משק בית? זה מה שכתוב פה בתורה, מה חשבתם? זה מקרה. שובי לגבירתך, והתעני תחתיה, תקבלי מן הפקודות. הרי מה קרה עם הגר? הגולם קם על יוצרו. מי זו אגר? אגר היא הייתה נסיכה. מצרית. מצרית, ברחה מהארמון. למה? אחרי שראו מה שקרה במצרים, אמרו ככה, אתם שומעים, זה היה אמנם לפני משה ולפני המכות, כי זה מדובר פה באברהם אבינו, אבל הניסים שהיו לאברהם במצרים וכולי, אמרו, עדיף שתדבקי שתהיי משרתת של אחד כזה, מאשר שתהיי
ראש לשואלים, כן? זנב לאריות. והיא נצמדה אליו ובאה, והיא הייתה מושפלת, ושרה לא יכולה הכרה. פתאום היא, שרה אומרת לאברהם, אולי אני אבנה ממנה. תשתמש בה כאינקובטור. איך שהיא מיד נקלטה, התחילה לזלזל בשרה. עד לאותו רגע היא הייתה מושפלת, לא מדברת. פתאום הנה, הנה אני הבאתי לה, כי הרי אז בזמנם המסורת הייתה שהדבר הכי חשוב לאישה זה ללדת לבעלה בנים. אמנם היום זה נשמע מאוד פרימיטיבי, ויש נשים שעכשיו שומרות וצוחקות, כי הן לא רוצות יותר מילד ושני כלבים. אבל אנחנו מדברים מה היה המציאות בעולם. מה הראיה? מלאה ורחל. כתוב שויאר השם כי שנואה אליה ביחס לרחל. כי כתוב ויאהב יעקב גם את רחל. זאת אומרת שהוא גם אוהב את לאה, זה לא שהוא שונא אותה. אבל ביחס לרחל, אם אדם יש לו שני נשים, ייתכן שאחת אוהב הרבה יותר מהשנייה. עכשיו אם זאת שהוא אוהב תמות, הוא עדיין אוהב את זאת. לא שלא אוהב אותה, הוא יישאר איתה, הוא לא יתגרש ממנה. אבל ביחס לאיך שהוא אהב את זאת שנפטרה, זה בדיוק מה שקרה עם יעקב. אבל הנקודה היא פה עכשיו עם יעקב, שכתוב שויאר השם כשנואה לאה ויפתח את רחמה. זאת אומרת, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא פיצה את לאה בזה שהביא לה בנים. היום זה לא היה נכון. אם היום האדם היה לו שני נשים, שני נשים, אמנם היום כבר זה לא נהוג בעולם שאדם מתחתן עם שני נשים, אבל נאמר שאיזה תימני בא מתימן או איזה מרוקאי מהדור הקודם שיש לו יותר מאישה אחת ובא עם שני נשים. ואחת יולדת והשנייה, הקדוש ברוך הוא עצר את רחמה. אז עכשיו, מה קורה? זאת שאין לה ילדים, זאת שכביכול שנואה ביחס לשנייה, הקדוש ברוך הוא פותח לה את הרחם ויולדת הרבה ילדים. היום בימינו זה היה משכנע את בעלה לאהוב אותה יותר, בגלל שהיא יולדת לו יותר ילדים. להפך, היא דוגמנית נשארה. לא משמינה, לא מתחערת. הרי מה היה כל העניין הזה עם היבום, עם ער ועונן? מה היה כל העניין? מה היה המקרה שם? אתם יודעים או לא? הקדוש ברוך הוא בא לער, אמר לו, תיאבם את אחיך. אחיך מת, תיקח, תתחתן עם אשתו, תקים לו זרע, אין לו ילדים. אז כתוב, היה הער לא רצה שהזאת שהוא לקח עכשיו תתחער. כי עכשיו היא תהיה בהיריון, והיא תשמין וזה, והיא כבר לא תהיה יפה כמו שהייתה קודם. אז הוא לא הסכים. אז היה דש מבפנים, זורה בבחוץ. שופך את זרוע לארץ. אז הקדוש ברוך הוא הרג אותו. הזרע לבטלה, הנחית עליו, הרג אותו. אחר כך בא אחיו, עונן. אז גם עונן אותו, רק עונן מסיבה אחרת, לא של חיור. שאמר, ויהיה עונן כי לא, לא הזרע. מה אני עכשיו אביא לאחי? לא אכפת לו מאחי, אגואיסט. והיה רשם ככה, והרוג גם אותו, הרג גם אותו. לכן, מי ששופר זרע, איך קוראים לו בארץ? מעונן. זה באמת צריך להיות מעונן. השתבש עם השנים. לומדים, אחד כזה, לומדים מעונן, שהיה שופך את זרעו בחוץ, כי לא היה רוצה לעבר את אשתו. זה מה שקורה, זה. ומה ראינו בתורה? שני אחים עשו את אותו דבר, שניהם הקדוש ברוך הוא הרג אותם. וזה נדיר שהקדוש ברוך הוא הורג בן אדם על אבון אחד שעשה מיד. זה לא מוצאים כמעט בכלל בתנ"ך. תמיד יש עזרות. קודם כל מכה, מלחמה, עוגמת נפש. עד שמגיעה המכה הסופית לוקח המון זמן. פה הם חטאו פעם אחת, לקח אותם השם. גם הראשון, גם השני. זאת אומרת, רואים מכאן מר, ולא לשכוח, זה עוד היה לפני שהיהדות התחילה. לפני מתן תורה. יש כאלה שרוצים להביא ראייה שאפילו לגויים אסור להשחית זרע. זה גם כן זרע לבטלה. סוף כל סוף זרע של גוי הוא מביא חיים לעולם, וגם זה אסור. ויש הרבה גויים בעולם שמקפידים על זה. גויים דתיים בכל מיני דתות משונות. ההלכה הרווחת, אומנם זה מחלוקת חכמים, ההלכה הרווחת שאין אצל גוי זרע לבטלה. אין. למה הראיה? כי גויים, עכשיו קריס מכיר את קריסטין, הוא לא צריך להתחתן. הוא יכול לקיים את היחסים וזהו. והולך.
הוא יכול עכשיו, היא גרה איתו יום יומיים, נמאס להם, הם עוברים הלאה, אין להם בעיה, הם לא צריכים קידושין, לא צריכים גיטין. הוא רק אומר לה, תחי איתי, והיא אומרת, לא בסדר, הם חיים ביחד, אסור להם לבגוד. מחר הם רוצים להיפרד, הם נפרדים, היא יצאה מהדלת, בדרך למטה הכירה את אחמד במדרגות, אחמד הציע לה מקום לישון, היא נכנסה לאחמד, נהפכה לאישה של אחמד. גמרה עם קריס, עברה לאחמד. אחרי שבוע גמרה עם אחמד, עברה לקרישנה. כן, היא עוברת בקומות, כן? אבל מה הנקודה? שאין לה שום עבירה. ויהודיה הולכת עם שרבולים קצרים מעל המרפק, כל שנייה עבירה הכי חמורה שיש. חוסר צניעות. מחטיאת הרבים. ומה הצחוק הגורל העצוב, שממש צריכים לפקוט, לא צחוק, שהערבייה תן לה מיליון דולר מזומן ללכת עם גופייה, היא לא תסכים. ולה מותר. מותר לה להכיר גבר ולהיכנס אליו לחדר מיטות מיד. היא לא תסכים. היא לא תסכים. מה, זה לא מכובד, זה לא כבוד, זה כבוד המשפחה, זה הקדוש ברוך הוא. ואנחנו שמצווים על זה, וזה חומרה, זה אוויר, זה רעיות, הרעיות, זה דברים הכי חמורים בתורה. היצר הרע מכשיל אותנו, אנחנו לא שמים לב. רוב האנשים לא מודעים מה זה חוסר צניעות. שרה יפהפייה, אחת מארבע הכי יפות בהיסטוריה, בגיל זקנה, אברהם אומר לה, בפרשה הקודמת, מה אברהם אומר לה? שהגיעו למצרים וראו כולם שם מכוערים ושחורים, ככה רש"י מתאר, כולם היו אפריקאים כאלו, והיה להם תווי פנים מאוד מכוערות, ואז הוא, פתאום רואים אישה של יופי כזה שעוצר נשימה, שבכלל במקום שכולם כעורים, אז על אחת כמה וכמה היא בולטת. מילא המקום שכולם יפים, עדיין היא הייתה נחשבת הכי יפה. אבל במקום שכולם קופים, אז כולם נדהמים. בקיצור, אז מה אברהם אומר לה? אתה ידעתי, בגיל זקנה הוא רק הבין כמה יפה. לא התעסקו בזה. היום אחד הכיר בחורה יפה. הוא לא יושן שנתיים מרוב התרגשות. במיוחד אם החבר'ה מדברים על אשתו, איזה יפה היא, אם שמו איזו תמונה שלה בפייסבוק ואנשים נתנו לייק, הוא לא מתמקד יותר בביזנס יותר, הוא הולך כמו טווס, ברחוב, כל מקום. מה? להשוויץ, לא? איזה גבר נורמלי רוצה שאשתו תלך חצי ערומה ברחוב? יש גבר נורמלי שמסכים כזה דבר? אז זה סוג של מחלת נפש. איך קוראים למחלת נפש הזאת? במרחוב פוזה. גאווה. פוזה, גאווה. גאווה. אני פעם אמרתי לאחד, תגיד לי, איך אתה מסכים שאשתך, אימא של ילדיך, תישב בחוף ים עם בגד ים כזה, ממש 3/4 ערומה? אומר לי, מה זה? כולם ככה. מה אתה קיצוני? כועש אלפים ככה, מי אכפת לו? אז אמרתי לו, תגיד, אם אשתך עכשיו תעשה לך מסיבת יום הולדת, תזמין 300 איש פה בבית, ותצא מהחדר שינה עם בגד ים לסלון להגיש לך תעוגת יום הולדת. עם בגד ים, תצא ככה, לעיני כל האורחים פה בסלון. אומר לי, מה, השתגעת? אני מהחלון מעיף אותה. אז אמרתי לו, ישמעו אוזניך מה פיך הגאון מדבר. גאון במרכאות. חוף היה מיליון איש מסתכלים עליה, כל הסוטים, אתה יושב, משחק שש בש ושותה בירה. לא מזיז לך. פה בבית, מתוך ה-300 רק 100 גברים. 100 גברים מסתכלים עליה עם בגד ים, אתה רוצה לרצוח אותה. מיליון איש מסתכלים עליה כל היום בים, לא מפריע לך. למה? כי אתה שותה. מה ההבדל אם זה מעבר לכביש זה מותר? זה כמו בהפלות. שהתינוק מכוסה באור של הבטן, אפשר להרוג אותו. מכניסים סכין וקוצצים אותו לחתיכות. אבל אם יצא מהאור של הבטן, עכשיו מי שיתקע בו סכין זה גזר דין מוות. אז מה קרה? אם עכשיו ניקח תינוק ונשים עליו סכית שחורה, שלא יראו אותו, דרך הסכית מותר לדקור אותו ולהרוג אותו? הרי זה גזר דין מוות, לא? אז מה קרה עכשיו שהתינוק מכוסה בקצת אור? ומכניסים את היד בפנים והורגים אותו, זה כן מותר? בזמן שכל רופא יודע היום שיש דופק ויש פולסים ויש מערכת עצבים מושלמת והוא תואם כבר ומרגיש טעמים והוא פוחד ושאימא שלו מעשנת הוא מתכווץ, חיים לכל דבר יש לו. היום בכלל בסנוגרם של היום רואים את זה ברור כבר, התינוק זז, הכל רואים. אז אני שואל אתכם, פעם שאמר מישהו אמר
עד 30 יום נכון, אבל יש בעיה. כמעט אף אישה לא יודעת שהיא בהיריון ב-40 יום הראשונים. למה? נגיד שעכשיו היא הייתה עם בעלה, היא לא יודעת ממתי היא תתעבר. מהיום, ממחר, מעוד שבוע, היא לא יודעת. עכשיו, נגיד שהיא צריכה לקבל את המחזור שלה, היא הייתה נגיד שבועיים ומשהו עם בעלה. עכשיו, אצל החילונים בכלל אין להם נידה. בכלל הם לא יודעים. אז חרדי עוד יש לו נגיד שבועיים ומשהו עם אשתו, אז עכשיו יכול להיות שהיא תעברה ביום האחרון, נכון? עכשיו היא לא הגיעה למחזור. מה זה אומר? שהיא בהיריון? לא. הרבה פעמים יש מתח, זה יכול לאחר בשבוע, אפילו שבועיים. קרו, היו דברים מעולם. אז בדרך כלל שבועיים כבר עברו. ועד שהיא תשתכנע שהיא בהיריון, קודם כל שבוע היא לא עושה שום דבר, אין על מה לדבר. היא לא בלחץ עדיין. אחרי שבוע מתחיל קצת לחץ. היא מתחילה לבוא לבית מרקחת, בדיקת הריון, כל הדברים האלה. אחר כך שהבדיקה מראה כן, הבדיקה מזהירה, שזה לא ודאי, אז היא עושה תור אצל הרופא לבדיקת דם, עד שנותנים, זה כבר בדרך כלל תמיד כבר אחרי 40 יום. זה נדיר ביותר, אבל אני אגיד לך משהו, תראה, אני פעם התחבטתי בסוגיה הזאת. מצד אחד, אחד שעשה הפלה אחרי 40 יום, אין בכלל שאלה שזה רצח יותר חמור מאחד שעשה הפלה בתוך 40 יום. זה ברור, זה אף פוסק לא מכחיש. מצד שני, הזוהר אומר שמי ששופך זרע לבטלה הוא כאילו רוצח עם. כי כל זרעון שיש בזרע הוא נשמה. אז אם זרע, עוד אין תינוק. זה רק פוטנציאל, גרעין של תפוז. הוא עץ תפוזים? הוא פוטנציאל לעץ תפוזים. תכניס באדמה 1,000 זרעים של תפוזים. כמה מהם יהפכו לעצים? לא, צריך להתרכב במקום הנכון. זה לא כל כך פשוט, כן? אז אותו דבר פה. עצם זה שהאדם עשה את זה, כל זרעון הוא נשמה, אז כבר הזוהר אומר לך שהנשמות האלה נבראים אל מלאכים שחורים שמחכים לך ביום הדין, ולכן המנהג בירושלים שאבא שנפטר, הבנים שלו לא נכנסים לבית הקברות. עוצרים בגדר. למה? כי המלאכי חבלה שנבראו מהזרע לבטלה שאביהם שפך, מחכים להם ליום הדין כדי להיפרע מהם. לכן הם צועקים, אבא, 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 אתה לא נתת לנו את הזכות לבוא לחיים, אנחנו נתנקה מהבנים שכן באו לחיים ממך. זאת אומרת, מה רואים מפה? שזרע לבטלה זה אבון מהחמורים ביותר שיש בת... לפי הזוהר, זה, כמו שאמרתי לכם, זה שקול כרצח, זה לא צחוק. אז מה נפקא מינה, 40 יום, לא 40 יום? אם על זרע לבד זה רצח, יש חכם שיסכים לשפוך זרעו ויסכיל להתחשבן, זה לפני 40 או אחרי 40? הרי אפילו אין תינוק בכלל, זה לא נכנס ברחם האישה בכלל, שום דבר. זה כבר נחשב לו כרצח. אז עכשיו שזה כבר נכנס ומתחיל להתעבר תינוק, זהו, יהיה לו אומץ לעשות כזה דבר? זו שאלה מסובכת, זה לא כך פשוט. טוב, נחזור לעניין שלנו. אז ככה, אברהם שלח את ישמעאל בעל המלאכים. רבי שמעון בר יוחאי בזמן שהיה הקיסר, הקיסר גזר גזרות נגד הדת. אמרו, מי ילך לשכנע את הקיסר? אמרו רשב"י, שהוא מלומד בניסים. רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי הולך, בא לו שד. שד. בא לו השמדאי. מלך השדים. מלך השדים. אומר לו, תגיד, אתה רוצה שאני אעזור לך אצל המלך? אז רבי שמעון בר יוחאי אומר, מה, איך תעזור לי? אומר, אני אכנס בגוף של הבת של המלך, אני אתחיל להשמיע קולות מהגרון שלה, והמלך יהיה בלחץ מי ירפא את ביתו, ואתה תגיד שאתה יודע לרפות אותה, ואז אני אצא, אתה תגזור עליי ואני אצא, ואז הוא יחייב לך והוא יבטל את כל הגזרות. וכך היה. וואו. בזכות השד הזה כל הגזרות התבטלו. דרך אגב, הגמרא הזאת היא גמרא מאוד חשובה. יש הרבה גמרות חשובות, אבל היא אחת הגמרות החשובות. למה?
אף על פי שזה סיפור על מעשה שהיה עם רבי שמעון בר יוחאי, הסיפור הזה מלמד אותנו יסוד חשוב מאוד בהלכה. שורש המחלוקת בין סאטמר לבין הציונים, מה שנקרא פקיפות סרוגות בארץ, אלה שעולים להר הבית, אלה שמוסרים נפש על הארץ, הרי סאטמר הם נגד המדינה, הם שמים שלטים, ימותו הציונים, הציונים יצאו מהארץ, הם כבר הגיעו עד כדי מעשים שאי אפשר להסביר איך, מאיפה הם הביאו את השטויות האלה, שכבר הולכים לאיראן לחבק את הרוצחים שם, ומתפללים על ערפאת עם אח שימו. אבל האידיאולוגיה שלהם מאז ומתמיד, מאז שהוקמה המדינה על ידי הקומוניסטים הרשעים ששנו את התורה, סאטמר לא רצו להתחבר איתם, מאז הם שונאים אותם שנאת מוות. הם שונאים את הציונים, החילונים, הקומוניסטים, יותר ממה שהם שונאים את הערבים. לא שהם אוהבים ערבים. תשאל כל סאטמר, הנה תלחץ על הכפתור ויעלמו כל הערבים מהעולם. אין אחד שלא ילחץ. אבל אם תגיד לו, יש שני כפתורים. יש ציונים קומוניסטים, כפתור אדום, יש כפתור ירוק, כל הערבים בעולם, הוא לוחץ על הציונים הקומוניסטים, כמעט כולם. אבל הם שונאים את הציונים הדתיים. גם את הדתיים עוד יותר, כי הדתיים לכאורה משיטתם הם זויפים. עכשיו צריכים להבין, איך ייתכן ששני יהודים שהולכים ברוחב, זה יש לו זקן, זה יש לו זקן, זה יש לו כיפה, זה יש לו כיפה. שניהם, זה יש לו אידיאולוגיה בעד המדינה, יושב בכנסת, משתתף בבחירות, יש לו משרד ממשלתי, שם דגל של המדינה בא בארץ, תמונות של חיילי צהל, והשני, הכל הפוך. תשים לו תמונה של חייל, הוא מיד צורף אותה. תציע לו כסף מהממשלה, הוא לא רוצה לדבר, הוא לא רוצה לקבל ממך פרוטה. שום דבר שקשור לממסד של המדינה, הם לא רוצים להיות איתו בשום קשר. עכשיו, שניהם שומרים שבת, כן. תשאל את הסאטמר, מותר להדליק אש בשבת? אומר לא. תשאל את הציוני, אומר אסור. זה מוקצה, גם זה מוקצה. זה איסור נידה, שומר, זה גם שומר נידה. זה אשתו לובשת כיסוי ראש, זה אשתו לובשת כיסוי ראש. זאת אומרת, יש הבדלים במנהגים, אני לא אומר שלא. אבל סך הכל, 80-90% מה שהם עושים, זה אותו דבר. זה מתפלל שחרית, זה מתפלל שחרית. זה מנחה, זה מנחה, זה מעריב, זה עושה וידוי, אותו וידוי. זה אותו תפילת 18. חגים אותם חגים, מצה אותם מצה. כל אותו דבר, תפילין אותו תפילין. זאת אומרת, כמעט ואין הבדלים. אבל יש הבדל אחד מהותי, שכביכול הוא ענק בין אלה לאלה. איפה אתה רואה את האבסורד? במונסי. כשאתה בא בארץ, אתה בא להתנחלויות, כולם מתנחלים. אתה לא רואה סאטמרים שם. כשאתה הולך למאה שערים, כולם סאטמרים. אתה לא רואה מתנחלים שם. אין כזה דבר ערבוביה. כשאתה בא למונסי, פה יש בית כנסת סאטמר, בערך רבע קילומטר משם, לא יודע, 10 בלוקים משם, בית כנסת עם דגלי ישראל. פה ביום העצמאות עושים מסיבה, פה ביום העצמאות צורפים את הדגל ויושבים על הרצפה ובוכים. אז צריכים להבין מה הולך פה. שורש המחלוקת היא הגמרא הזאת שאני אמרתי לכם. מה הגמרא הזאת? הציונים אומרים, הסאטמר אומרים לציונים, כמו שאמר ידידנו רב חיים בן פסח, אמר, אבל הם שונאים את הציונים הדתיים יותר מהחילונים. ואמת, במה שהוא אמר, זה 100% אמת. אז השאלה, מה קורה פה? אז אני אסביר לכם למה. הם באים לציונים הדתיים, אומרים להם, תתביישו לכם. מי יתיר לכם לעשות יד אחת עם השטן, עוקרי התורה, שונא השם, קומוניסטים שרמסו כל דבר יהודי, מאלף עטף, שגזרו פה לתימנים את הפאות, שיביאו לנו את המורשת של הרצל וכל שאר שונאי ישראל שתכננו לנצר את כולנו לנצרות. תקראו בספר של הרצל, תבינו על מה אני מדבר. מי נתן לכם רשות להתחבר איתם ולהילחם על המדינה? זה טענה אחת. טענה שנייה, הם אומרים, גם אם היה לכם מותר להילחם איתם ביחד, להתחבר עם הרשעים, מי יתיר לכם לבוא ולהילחם לפני שבא משיח? הרי המשיח עוד לא בא. שמשיח יבוא, הוא יקבץ גלויות, הוא ילחם את מלחמות השם, לא צריך להילחם, כוחי ועוצם ידי. שני הטענות של סאטמר הן מאוד מאוד חזקות מבחינה הלכתית.
טענה ראשונה, מי מתיר לצדיק להתחבר לרשע לעשות ביחד מלחמה? מי אמר שזה מותר? שאלה ראשונה, תכף נראה אם מותר או לא. שאלה שנייה, באמת כתוב בנביאים שהגאולה תהיה על ידי המשיח. הוא יבוא, יקבץ את כל קצוות תבל, כל היהודים שבכל הגלויות, מקבץ נתחי ישראל, ומה אחרי זה? בונה ירושלים. ככה זה גם בתפילה. הסדר, ומשיח יבוא, ויקבץ את כל היהודים, ויבנו את בית המקדש, ותהיה תחיית המתים. יש סדר. אנחנו לא ראינו משיח, והם הלכו בכוח הזרוע, על ידי מלחמות, ועל ידי הרבה דם שנשפך, אספו את היהודים מהעולם, והביאו כל מיני עליות, והביאו אותם לארץ, בזמן שהערבים עדיין נמצאים שם. אז אומרים סאטמר, זה לא היה התוכנית של השם. ממתי הקדוש ברוך הוא צריך מלחמות כמו גויים, רובים, מטוסים, טנקים, וכל יום יהודים נרצחים? היינו צריכים לשבת בגלות, להמשיך לסבול עד שהעונש ייגמר, לא לדחוק את הקץ. ואז שהמשיח היה בא, הכל היה בלי יריעה אחת. טיפת דם לא הייתה נשפכת. המשיח היה שורף את כל שונאי ישראל באבל פיו, כמו שכתוב בנביאים. זה כתוב, אי אפשר להכחיש את זה. אז מצד שני, למה הם טועים? הסאטמר האלה. מסקנה, אף על פי שעכשיו שכנעתי אתכם שהם צודקים, המסקנה הם טועים. למה הם טועים? מדינת ישראל לא היה שואה. לא, למה הם טועים? שואה זה לא קשור למדינה. שואה זה מה שהשם רצה שיהיה. אם השם גזר גזרה שימותו 6 מיליון יהודים, אף על פי שתדע שבפועל, בכלל לא בטוח שמתו 6 מיליון יהודים. צריכים להיות אמיתיים, למרות שמבחינתנו זה טוב להגיד כמה שיותר, זה משרת את האינטרס הפוליטי שלנו. שאומרים 6 מיליון יהודים, סופרים בתוכם את כל אלה שהיו כביכול חצי יהודים. אמא שלו גויה, אבא שלו יהודי. גם אותו היטלר הרג. לא ספרו הרבה יהודים שנרצחו ברוסיה, זה יותר מ6 מיליון, יש מחקר. יכול. אני מדבר עכשיו לפי מה שכן ספרו. מה שספרו כ6 מיליון יהודים, יכול להיות שבאמת כל הספירה היא לא נכונה, אולי חס וחלילה היה 10 מיליון, אני לא יודע. זה דברים שלעולם לא נדע אותם עד שיבוא משיח, כן? אבל על אלה שכן ספרו, ה6 מיליון שספרו, חלק גדול מהם לא יהודים לפי ההלכה. כמעט כל יהודי ארצות הברית היום הם גויים. אתם ידעתם את זה? כמעט כל מי שקוראים לו כהן באמריקה הוא גוי. כמעט כל מי שקוראים לו לוי באמריקה הוא גוי. יש מזרחי גויים, יש מה שאתם רק רוצים. הורוויץ גויים, סטרן גויים. למה? שמות יהודים. ממתי היהדות נקבעת לפי שם משפחה? בתורה בכלל אין שם משפחה. יוסף כהן התחתן עם קריסטין ג'ונסון. נולדו לו ילדים. לאחד קרא יצחק כהן. לשני אברהם כהן, לשלישי דוד כהן, יש שמות יותר יהודים תאורים מהשמות האלה, כל השלושה האלה הם המלאקים, אמא שלהם גרמנית, נכדה של אדולף אייכמן, או נינה שלו, מה חשבתם? מאיפה הם באו, אמריקאים? מאירלנד, מהולנד, מגרמניה, מי האמריקאים שבאו לפה לפני 100 שנה, או לפני 50 שנה, הם הרי מילאו את אמריקה, מה זה נו אמסטרדם? זה ניו יורק. לפני שזה נהפך לניו יורק, זה היה נו אמסטרדם. כי הראשונים שבאו היו הולנדים. שבאו אלה מיורק, מאנגליה שם, היורקים, ביטלו את האמסטרדם והפכו את זה לניו יורק. אנחנו הרוב. זאת אומרת, לפי העליות שהיו לכאן, כל האמריקאים הם אירופאים. וכולם מזרע עמלק. לא סתם הם מתאכזרים ככה לפולר, זה לא סתם. ולא סתם הם בוגדניים. אם תשימו לב בעולם, יש עמים של רוצחים, יש עמים של מוסלמים פנאטיים, יש כל מיני עמים נוראים בעולם. אבל באמת, מי שבאמת מכיר, העם הכי בוגדני שיש זה העם אמריקאי. אי אפשר לסמוך על מילה מה שהם אומרים. הם כל הזמן משחקים באנשים, הם אינטרסנטים, הם עושים רק מה שטוב להם. הם מחייכים לך חיוכים מזויפים, נותנים לך חיבוקים, עושים לך שטיח, הכל לפי האינטרס. ומחר מתייחסים לך כמו כלב. אם נכנעת להם, מכבדים אותך ומגדלים אותך ונותנים לך קצת צ'ק. ואם לא, אמרת כן, כן, אדוני, מתייחסים אליך כמו כלב. אתה מגיע ולא מדברים איתך בכלל. ולא רק זה,
הנה ראיתם בעצמכם היום את הנבלות שלהם, שאנחנו שהלכנו איתם באש ובמים 60 שנה במקום ללכת עם הרוסים, והיה לנו הרבה יותר משותף עם הרוסים מאשר מהם, לא לשכוח, אלה שבאו מהעליות הראשונות, השנייה וכולי, כולם היו רוסים ופולנים, קומוניסטים, שדיברו רוסית. כל השירים ששרנו בבית ספר א' ד' גורדון, כולם שירים רוסיים, שהלבישו להם מילים בעברית, לא לטעות. כל מקימי המדינה היו יכולים לקנות את עולמם אם היו עושים ברית עם רוסיה. שני דברים היינו מרוויחים בזה. א', הראש הרוסי והיהודי הוא ראש חזק מאוד, היו יכולים לכבוש את העולם ולהסתער על כל העולם. דבר שני, זה היה מחליש את הקשר בין הרוסים לערבים, כי הרוסים היה להם אינטרס עכשיו להגן עלינו, היינו אותם ביחד. הראש היהודי היה עוזר לרוסים לפתח נשק, והם היו עוזרים לנו בהגנה. יש רק הבדל אחד בין האמריקאים לרוסים. אלה נבלות ואלה טרפות, לא לטעות. אני לא עכשיו בא לחלק להם ציונים. אבל דבר אחד אני רוצה להבטיח לכם. עכשיו, פוטין קראת הסכם עם איראן. בונים לך נשק אטומי. כל העולם קם על איראן. איזה אינטרס יש לפוטין להילחם בשביל איראן? מי יהיה לאיראן? שימחקו אותם. הוא עשה את הכסף שלו כבר. מה? ימחקו אותם? מחר עוד פעם ימכור להם. עד רבה. באו, נלחמו בשביל איראן. לא נותנים להפיל את איראן. קצת סנקציות, זהו, הכל בלוף. כולם עוקפים את הסנקציות האלה. אסד רוצח 300 אלף איש, כבר ארצות הברית מביאים אוניות, אירופאים, התכוננו להתקפה, 24 שעות מההתקפה. פוטין אומר, אתם תתקיפו, תלחמו בנו. הביא אוניות רוסיות לשמור על אסד. מה פוטין צריך את אסד? מי אלה סוריה בכלל? זה מדינה רצינית? מדינה סתם משוסעת קטנה, כולם שונאים את כולם. מה? מילה שלהם הם קיימים. הם עושים איתך ברית, הם שומרים עליך. אבל האמריקאים, מובארק תוך שעה זרקו אותו לכלבים, עשה איתם ברית, הסתכן נגד כל המוסלמים, נתן להם להכניס צבא אמריקאי למצרים. ברגע אחד ראו שהוא מתערר, במקום לבוא ולעזור לו, ברגע אחד התנערו ממנו, הלכו עם הראש המחבלים, מורסי הזה. האחים המוסלמים, הכי קיצוניים שיש. בשנייה אחת נהיו חברים איתם. איזה בוגדנים, אין להם גרם של כבוד. ישראל, ברגע אחד מכרו אותנו החודש הזה, מכרו אותנו לגמרי. הפסיקו לנו אספקת נשק באמצע המלחמה. עם מי הם עושים אהבה? עם איראן. נכון. שמעתם חדשות היום? כל הזמן הזה, לא סתם הם מתאכזרים אלינו. פתאום איראן התחילו לחייך להם, הם כבר הולכים לפתוח מסחר, משרדים למסחר בתוך איראן. הבנתם מה הולך פה? זה לא טבעו של עשיו? טבעו של עשיו. אבל יש עשיו ויש עשיו. גם אצל יהודים. יש יהודי ויש יהודי. בכל אופן נסכם את מה שאמרתי. הסאטמר אומרים, אי אפשר להתחבר לרשעים אפילו שיש לכם אינטרס משותף. וחוץ מזה עוד לא הגיע הזמן. הציונים אומרים, יש ראיה מהגמרא, שאפשר שיעשה נס לעם ישראל על ידי הקדוש ברוך הוא דרך רשע. מה הראיה? הנה השמדאי. רבי שמעון בר יוחאי שהיה הולך בדרך לקיסר היה בוכה. אמר, אני כל חיי למדתי תורה, כתב את הזוהר, 13 שנה במערה, איש אמת. השם שולח לו שד לעזור לו. הגר, אמא של ישמעאל, הפרא אדם, שמחריבים את העולם בגללו, שאברהם אמר לקדוש ברוך הוא, לו יחיה ישמעאל לפניך, והזוהר כבר בכה על זה, אוי לו לישראל על היום שבו נימול ישמעאל, שעתידים בני ישמעאל לעכב מבני ישראל בשובם למולדת, זה נכתב לפני 2000 שנה, עוד לא היה בכלל ערבים. היו פה ושם פלאחים. לא היה כמו היום, כאלה מדינות, צבא, רוסיה, נשק, אויל, הרי מאיפה יש לערבים את כל הכסף? מי גרם של הערבים יהיה מיליארדים של דולרים נכנסים להם כל יום לקופה? מי? המערב. הערבים לעולם לא היו יודעים איך להוציא את הנפט שלהם מהאדמה. הכל זה אמריקאים, יהודים, רוסים, קנדים, אירופאים. בלי העולם... הערבים לא היה להם גרם של נפט.
ומה שמצחיק פה שבאמריקה יש נפט לא פחות מערבים. זאת אומרת, יש כאן משהו שלא נתפס. רואים שהברכה שהערבים קיבלו בתורה, שיהיה להם כסף ועושר, היא נגד השכל. כי באמת, מה, אמריקה יכלה לייבש את הערבים. לא היו מפתחים להם שום דרך לקרות את הנפט. היו מוצאים מקנדה ומאמריקה ומרוסיה, יש הרבה נפט. מספיק 10 שנים ככה, הערבים נמקים. לפני שנתנו להם את הדרך. הרי מי קורא להם את כל הנפט? כל חברות אמריקאיות. זה דבר מאוד מעניין, וזה, כל זה כתוב בפרשות שלנו עכשיו, הכל, בין השורות, הכל כתוב, אנשים לא מבינים, חושבים שזה סתם, מספרים לך היסטוריה, כל שורה פה זה גזרה עולמית, שמיליארדים וצבאות ומיליונים של אנשים לא יכולים ללכת נגד זה. ברגע, רבי שמעון בכה, אומר, תראה, שפחה של בית אבא, ערבייה, אמא של הרוצח, הפרא אדם עובד אלילים, הלכה במדבר, בא אליה המלאך. אני, שהולך בשליחות להציל את עם ישראל, מי בא לי? שד. אומרים הציונים, יש להם כמה ראיות דומות, שהקדוש ברוך הוא הביא כמה פעמים בהיסטוריה ניסים על ידי אנשים רשעים. ראינו את זה גם בתנך, שהנס בא דווקא על ידי אדם לא אגון, וממנו ניצלו כולם. אז יש להם ראיה. אז ברגע שיש לך ראיה מהתורה, גם אם מישהו מערער עליך, כי יש לו ראייה הפוכה, הוא לא יכול להתייחס אליך כרשע. שני רבנים מביאים ראייה מהשס. זה בעד, זה נגד. שניהם מהשס. זה לא יכול להגיד שהשני רשע. אם הוא אומר שהוא רשע, הוא רשע. הרי בית שמאי ובית הלל, כל ההלכות חלקו. ועדיין חיתנו את הילדים שלהם ביניהם. אז אם אני רב א' ויש רב ב' וכל מה שאני אומר הוא אומר הפוך, אני אחתן את הבת שלי עם הבן שלו, מי צריך להכניס ראש בריא במיטה חולה? למה עשו את זה בית שמאי ובית הלל? למה עשו את זה? חסר שידוחים? מישהו נשיא הישיבה, חסר לו שידוחים? אתם ראיתם איזה ראש ישיבה שלא עומדים בתור לילדים שלו היום? אז מה הבעיה? למה היו צריכים להתחתן עם האויב בהלכה כביכול? כדי ללמד לדורות הבאים, זה הכל תורה, זה לא עכשיו מלחמה שנרצח אחד את השני ונדבר לשון הרע אחד על השני. כל אחד צריך לכבד את השני. אתה מביא ראייה, שמעתי, אנחנו מביאים גם כן ראייה, זה מסתבר יותר בעינינו. התורה היא רחבה מן הים, יש לפעמים דברים שזה שטח אפור, לא הכל שחור ולבן. והדוגמה הנוספת, אף על פי שסאטמר צודקים ובאמת לפי הנבואות לא הגיע הזמן לגאולה עדיין, ואנחנו הקדמנו את הקץ. יש כזה דבר שנקרא, הקדוש ברוך הוא משלים עם המצב. כמו אבא, שמשלים עם המצב שהבן שלו קפה עליו. אבא, בן שלו בא, אומר לו, אבא, אני צריך לדבר איתך. יש סן, מה קרה? אבא, אתה מבטיח שלא תיכעס? תלוי, אבא, אתה תבטיח לי שלא תיכעס? נו מה? הכנסתי מישהי להיריון. אבא שלו מתעלף, מביאים לו מים, מקימים אותו, מה? הכנסתי, עוד פעם מתעלף, טוב, אחרי 5-6 פעמים, הוא יושב על הזה, שופכים לו מים על הפנים, נותנים לו כמה סתירות, משה תתעורר, תעיר אותו שם, משה תתעורר, היית צריך להגיד לי, אתה שמת אותו לישון, אתה תעיר אותו. אז מהירים את האבא, ואומר, ועד שהוא מבין, טוב, מה יעשה עכשיו האבא? הוא עכשיו בצרה עם הבן שלו. זה שיש לו בן פלגמט, נו, מה נעשה? אבל עכשיו הבן יש לו, הפעלה אי אפשר לעשות, זה רצח. אז מה עושה אבא המסכן הזה? אוכל את הלב, בוכה במיטה בלילות, אבל הבן שלו עכשיו צריך כסף ללכת לבדיקות. מה יעשה? הוא נותן לו. לא שהוא מסכים, הוא שמח במצב. עכשיו הקדוש ברוך הוא רואה שהציונים החילונים הקומוניסטים וחברו אליהם הציונים הדתיים, התחילו מלחמה נגד ערביי הארץ, 1947, רמלה, קרבות, זה לחי, אצל, הגנה, מכירים את כל ההיסטוריה. מה יעשה הקדוש ברוך הוא? ייתן לכל היהודים להישחט שימותו? בעל כורחו, הטרחנו אותו להגן עלינו. בא הקדוש ברוך הוא, הגן עלינו. נשארנו בארץ, התקדמנו, פתאום הקמנו מדינה. פתאום התחילו לבוא עוד יהודים. הקדוש ברוך הוא לא מתערב בבחירה. רצו להביא יהודים, יהודים החליטו לעלות, השם לא יעצור, באו יהודים. היום, אחרי 65-70 שנה, כבר דור שלישי,
א', אין יותר ציונים בעולם. מי שקורא לעצמו ציוני, אני מבטיח לכם, אין לו מושג מה פירוש המילה ציוני. הציונים של היום, אין להם בכלל מושג מי היו הציונים שלפני 70 שנה. מה? מה להם ולהם? ז'בוטינסקי והציונים של הכנסת היום יש ביניהם איזה קשר? ציונים של אז? מה פתאום? אין שום קשר. אין יותר ציונות היום. היום יש חרדים, דתיים, חילונים, זה מה שיש. חילונים בכלל לא מבינים מעצמם מה זה ציונים, מה זה קומוניסטים, מה זה, לא יודעים בעצמם, זה דור חדש, זה דור של מחשבים, דור של משחקים, מה הם מבינים עכשיו? החרדים, השקפה, לא, או שיש שומר מצוות, או שיש מחלל שבת, זהו. מה הם מציעים? הם צועקים, צועקים 70 שנה, בסדר, בהתחלה צדקתם. זה רק התחיל. נבחתם, צרחתם, עשיתם הכל 100%. כתבתם ספרי סתנה, חינכתם את הילדים שלכם לסנוע, הכל בסדר. היה לכם, ראיתם שהם שונאי הדת, עשיתם את זה ממני הדתי. טוב, עברו 3 דורות כבר. מה התועלת בלהמשיך לצעוק? הרי לשנות את המצב אתם לא יכולים. מה אתם מציעים? לתת את המדינה לערבים שישחטו אותנו תוך 24 שעות? הרי אין אלטרנטיבה. יש רע ויש גרוע. טוב אין. יש רע, כרגע, עד שיבוא משיח, אין טוב. אין טוב אבסולוטי, אין. יש רע ויש גרוע. הציונים אומרים, בוא נבחר ברע. אין, מה? אין, זה רע. מעדיף מאשר להיות באושוויץ ולהמשיך להתאבך שם. נלחם פה ונמות יום-יום, בעד ארצנו, כמו שקורה לנו יום-יום. עדיף מאשר עוד שואה ועוד 100,000 ועוד פוגרום ועוד גירושים של... לא, נמאס, רוצים לחיות פה בארץ הקודש. אלה באים אומרים לא, תחזור לגלות, תכניס אותך עוד פעם לתנורים, עוד פעם הכל מחדש, תן להם את כל מה שבנינו, 70 טריליון דולר בניינים, צבא, מטוסים, בנקים, תשתיות, רשתות, אין מאות של מאות של מאות של מאות של מיליארדי דולרים, עבודה של 70 שנה, מיליונים של אנשים שמסרו את נפשם, באים אלה בחוסר טקט שאין לו, שזורק לשמיים, מה הם מציעים? לוותר על הכל, לתת את זה למחבלים ולאן ללכת. הרי משם יש רק מקום אחד, לתאי הגזים. גם לערבים יש תאי גזים. הגרמנים לא המציאו את זה, כן? הרי נמרוד זרק את אברהם לתא גז. פה בפרשון שלנו, מה קורה? נמרוד זרק את אברהם לכבשן, למה אברהם אבינו שבא להילחם על אנשי סדום? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ואנוכי אפר ואפר. אפר על זה שהייתי צריך להישרף בכבשן והצלת אותי. אז אני מבחינתי אפר. זה שנתת לי חיים, אני מעריך את זה, אני יודע שהייתי כבר מת. בדרך הטבע, מי נופל לאש ויוצא חי? נס גלוי עשית לי, אז אני כבר מת. כמו אחד שהיה לו איזה 3 התקפי לב חזקים, וכבר אף אחד בעולם לא ניצל מ3 רצופים ביום אחד, והוא איכשהו שרד. אחד כזה יודע שכל יום שהוא חי זה מתנה, הוא כבר היה מת גמור. כל יום שהוא חי זה ממש כאילו קיבל עוד יום מתנה. לא אחד בן 20 אומר, איזה מתנה, מה שיש לי יש לכולם. אבל אחד בן 70 שכבר היה ל3 התקפי לב, הוא כבר מבין שהיה מת. אז הוא חי עוד 10 שנים, זה מתנה משמיים. אני הלכתי לניחום אבלים שבוע שעבר, בן אדם נפטר גיל 91. בגיל 88 הוא בא לבר מצווה או בת מצווה של הנכדה או נכד שלו, שזה הבן או בת של החבר שלי, זה היה בר מצווה, בן. זאת אומרת, הנכד שלו, הוא בא ונשאר. הוא היה חי במרוקו, הוא בא פה לניו ג'רזי, יש לו בנים עמידים מאוד, הצליחו מאוד פה בעסקים, אז הסבא בא, היה, לא היה חסר לו, גם מרוקו היה עשיר. יהודים חיים טוב שם. הגיע לכאן, וכבר בא לבר מצווה וקיבל התקף לב. והיה כבר מת גמור. אבל עצם זה שהוא בא לפה לבר מצווה, אז יש כאן את הרופאים הכי טובים בעולם, כי כאן משלמים הרבה כסף. אז כל הרופאים הטובים באים לפה. אז סידרו לו לסבא הזה את הרופאים הכי טובים פה במנהטן, שילמו הון, והצילו אותו כנגד כל הסיכויים. אז אמר לי הבן אדם, אני מסתכל על אבא שלי, מבחינתי, 4 שנים האלה שהוא חי פה איתנו, זה כל יום היה מתנה מהשם. כי אני יודע שאם הוא היה מקבל את ההתקף הזה במרוקו, הוא היה מת, לא היינו זוכים לראות אותו, זה היה בא לנו בהפתעה, לא בר מצווה, לא שלום, לא היה יושב אצלנו בשולחן שבת. הוא היה, אני אף פעם לא זוכר שראיתי מישהו יושב 7 עם כזו ארשת פנים רגועה ונחת רוח. למה?
הוא אומר, האבא שלי חי יופי של חיים. ובמיוחד הארבע שנים האלה נתנו לו מתנה משמיים. אז אברהם אבינו מבין, לא כפוי טובה. ומה זה אפר? מה זה אפר? אמרת שאתה אפר, מה יכול להיות יותר גרוע מאפר? שמה צריך אפר? אפר כנגד האפר שהשתמש וזרק והקדוש ברוך הוא עשה לו ניסים וזה נהיה חיצים במלחמה עם המלאכים. אז אברהם אבינו אומר, מצד אחד אני אפס, מצד שני באפס, הוא לא אומר אני אפס או אני כלום. הוא נותן שתי דוגמאות כדי לרמוז, אני הייתי צריך להיות זה ואני זה, שני הדברים האלה. עכשיו יש כאן עוד רמז. אפר זה דברים שהעתיד שלהם כבר מאחריהם, שנשרף כבר, עץ. יש לך שולחן עץ של $1,000, $2,000. נשרף השולחן, נהיה ממנו אפר. אפשר לעשות משהו באפר הזה? כלום. אפר זה עתידו לפניו. עוד אפשר לבנות ממנו בניינים, לעשות, לבנות כל הבניינים, הכל אפר. מה זה? בלי אפר איך אפשר לבנות היום? כל המלט, כל הזה, מכינים הכל מאפר. זאת אומרת, אני אפס שעתידו כבר מאחריו, מצד שני אני אפס שעתידו לפניו. אם תרצה, אתה יכול בשנייה להקים אותי מחדש. הכל כאן זה רמזים עמוקים. והדבר האחרון להיום, באים אל אברהם האורחים, הקדוש ברוך הוא שולח מלאכים להציל את לוט ומשפחתו מסדום ועמורה. סדום ועמורה זה לא רק סדום ועמורה, זה חמש ערים. אבל זה כמו היום פה בניו יורק, גם כן חמש ערים. מנהטן, קווינס, ברוקלין, סטטן איילנד וברונקס. אבל כשאומרים ניו יורק, למה מתכוונים? מנהטן, זה סדום. מרכז הרוע שבעולם, מצד שני מרכז הביזנס. הקדוש ברוך הוא אומר, מה, אני הולך עכשיו להוריד פצצת אטום על חמש ערים מלאה במיליוני רשעים, ואני אסתיר כזה דבר מעבדי אברהם? הפרשה הזאת היא הפרשה שמלמדת אותנו הכי הרבה בתורה מה המעלה של צדיק בעיני השם. רואים כאן איזה כבוד ענק הקדוש ברוך הוא נותן לאדם שהוא צדיק. ואם השם מכבד את אברהם, שסך הכל הוא באמת אפר ואפר, מה זה בן אדם? מה אנוש כי תזכרהו? מה זה בן אדם בכלל? והקדוש ברוך הוא אומר, אני עכשיו הולך להוריד פצצת אטום עליהם, גופרית ואש מן השמיים. לא נעים שאברהם יתפס לא מוכן. אני חייב להודיע לעבדי. אתה יודע איזה דבר זה? תאר לך שעכשיו, להבדיל מיליארד אלפי הבדלות, אובמה ידיד שלך. אובמה עומד להוריד פצצת אטום על איראן, זה רק באגדות, לא להתלהב. כן? ואובמה מטלפן לך, בוא אני רוצה להיפגש איתך, ואתה מגיע ומכניס אותך לחדר הסודי, שם לך ככה את היד על הכתר, אתה יודע שאני מעריך אותך מאוד וזה, אני רוצה לספר לך לפני שזה מגיע לחדשות, שאנחנו החלטנו על מבצע וכו' וזה, ואז אתה מדבר איתו ואתה מתחיל להשפיע עליו, רגע, אבל לא כדאי, איך אתה, ימותו אנשים, והוא אומר לך, אתה יודע, אתה צודק, הנה, נשנה את התוכנית, תגיד לנו מה אתה חושב, אולי יש שם צדיקים, אתה צודק, אני מבטל את הפקודה, שם לא יפציצו, בודקים, אין, טוב, נו מה, אולי שם, מתחיל לשנות לו עכשיו את כל התוכניות. מה, דבר כזה, זה לא דבר של מה וכך, אנשים לא שמים לב. זה רק מראה לך מה זה צדיק בעיני הקדוש ברוך הוא. קודם כל, אני חייב לספר לו. מה אתה חייב לו? נתן לו חמצן, נתן לו כסף, משרתים, לא חסר לו כלום. מה? מה, מה אתה חייב לו? זה נקרא באנגלית courtesy. כבוד. זה דבר ראשון. דבר שני, צדיק יכול לסנגר על ערים של מיליונים. אני תמיד חשבתי שאברהם מנסה להגן על הרשעים. ואמרתי, זה נגד ההלכה, אסור להגן על הרשעים. כתוב בעבוד רשעים רינה. שהרשעים עובדים מן העולם, צריך לעשות מסיבות. אנשים כועסים שהרב עובדיה אמר על שני שמאלנים גדולים, יוסי ושולי, שהם ימותו, צריכים לעשות משתה. כעסו עליו. אם היו יודעים קצת תורה, היו רואים שבכלל זה לא עניין פוליטי. הוא מדבר מה שהתורה אומרת. היום זה יוסי, מחר זה זה, מחר זה מישהו אחר. זה לא משנה, השם זה לא משנה פה. שרשעים שונאי תורה, שונאי דת, שונאי ישיבות, שונאי השם, שונאי כל מיני דברים שהיהדות מייצגת, שהם עוברים מן העולם בין באמת הוא בסבא, בין באמת הוא בתאונה,
באמת כל יהודי אוהב השם צריך לשחרר הנחת רווחה, ואין מקום לצביעות. רק מה, סוף כל סוף זה גם כן אחים שלנו, סוף כל סוף זה בא מהתואם, אלא אם כן הם ערב רב, קשה לדעת מי ערב רב מי לא, יש סתם אנשים טועים טיפשים, סתם שטפו להם את המוח. יש כאלה שהם צאצאי ערב רב, כמו שהזוהר אומר, שהם ישלטו בארץ באחרית הימים, לפני ביאת משיח. אבל אני רוצה שתבינו דבר אחד, אברהם מנסה להגן, אולי יש 50 צדיקים, 10 בכל עיר, שיגנו על המקום, השם אמר לו, אם יש 10 אני לא ישמיד. משמע, עיר של מיליונים, תל אביב, עשרות אלפי גייז, עשרות אלפי נואפים, וכל מה שאתה רק רוצה יש שם. כולם כמעט ערומים, אין שם גרם של כבוד לתורה ולדת, בדרך השכל שהקדוש ברוך הוא ינחית פורענות לא עלינו, משם הוא צריך להתחיל. אבל יש לך 10 צדיקים שם שלומדים תורה, אם תאסוף פה אחד, שם שניים, זה בעל תשובה, לכאורה הם מצילים עיר של מיליון איש. אבל מה התודה של המיליון לאותם 10 צדיקים? שרואים אותם הולכים בשבת ברחוב, יורקים עליהם. פרזיט, לך לעבוד. מה אתה בא לגור כאן? זה רמת אביב פה. אתם לא שייכים פה. תלך להתנחלויות. לך לירושלים, זה לא עיר בשבילכם. אני מדבר איתכם עם מה שאנשים מספרים לי, אני לא ממציא דברים. בזכות מי הרשע חי? בזכות הבחור הזה שהולך ללמוד תורה. זה תורה, אני לא ממציא עצמי, אני קורא לכם מה כתוב בפרשה. במקום לנשק לו את הידיים ואת הרגליים, כמו שהיה בדורות הקודמים, הרשעים כיבדו את הצדיקים. שראו צדיק, כיבדו אותו. היום עבדה, כתוב הרי שאחד הסימנים לפני ביאת משיח, יראה חטא ימאסו. פני הדור כפני הכלב. חוכמת סופרים תסרח. חוכמה של סופרים, אלה שכותבים ספרים, עושים מהם צחוק, כללים אותם, כותבים להם כל מיני מכתבי נאצה, עושים עליהם בדיחות באינטרנט. עושים עליהם תמונות, פוטושאפ, כל מיני דברים. זה דור של פני הדור כפני הכלב. וממש לסיום, רואים שאברהם אבינו היה בכוחו להציל 5 ערים ממיליוני רשעים. אבל באמת זה לא כל כך מדויק. אני תמיד חשבתי, מה פתאום אברהם יוצא מגדרו להיות עורך דין להציל את הרשעים? הפוך! צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, כל הכבוד. למה לקח כל כך הרבה זמן? עם כל מה שהלך פה עד היום. זה מה שהוא צריך להגיד. אברהם באמת לא מנסה להציל אותם. הרבה לא שמים לב, גם הרבה דרשנים לא שמים לב. אברהם רק אמר מפורש, אתה תהרוג את הצדיקים יחד עם הרשעים? את הרשעים בטח שצריך לקחת מהעולם. אברהם לא היה שמאלני. לא היה בא לקבל סוכריות בסוכה של המחבלים. ולהניף דגל של הפלסטינאים, על השטן, יש שם שטן בשם שלהם. פלסטינאים, שטן מופיע בתוך השם הזה. עם שפתאום הומצא out of nowhere. אתם ראיתם פעם בחיים שלכם שיהודים ילכו ויעמדו יד ביד עם רוצחים של תינוקות, וישירו וינפנפו בדגל. טוב, אז כמו שאמרנו, אברהם אבינו התפלל שהצדיקים לא יספו יחד עם הרשעים, אבל אל הרשעים שיקבלו את כל מה שמגיע להם, וכך יהיה לעתיד לבוא שהמשיח יבוא, ינקה את העולם ויתאר אותו. אנחנו סיימנו להיום, נראה אתכם יום שני הבא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.